אם בזוטות עסקינן, אם בעניינים של עולם הזה אנחנו עוסקים והאדם מאבד את זה בגלל שחסר לו משהו אחד, חסר אחד לכל סמניה, אוי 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 ברוחניות, שזה לא דברים אוהבים ונפסדים וסתם שטויות של עולם הזה, חסר, הוא בישר, הוא לא שר. היה חסר במנה את מה שהוא ביקש, הבטיחו לו אסדו, הבטיחו לו סטייק טלה, סטייק... שטויות אנשים. אז הוא מבואס מזה. תאמינו לי שאנשים אחרות לא זוכרים מה אכלו, לא זוכרים מה שתו, לא זוכרים כלום. מי שנשאר ביחד זה אתה והכלה, תמשיך קצת את החיים שלך, אבל בכל זאת זה מפריע לו. אז בעולם הבא תראו לעצמכם כמה זה, כמה זה מעיב. תראו לעצמכם רבותי, חתן קנה חליפה הכי יפה בעולם, הכי יקרה. כל החליפה מבריקה, אבל פה בקצה יש לו נקודה קטנה של איזה כתם שמן אדום שעף לו. האמינו לי, כמעט אף אחד לא יכול לשים לב לזה. זה צריך לבוא להתקרב אליו, לשים את הראש בתוך החליפה כדי לראות. וזה מפריע לו. למה זה מפריע לו, אחים יקרים? הרי אף אחד לא רואה. אתם יודעים מה התשובה? הוא רואה. הוא רואה, והוא חושב שכמו שהוא רואה, כולם רואים, ובעצם העובדה שזו חליפה כל כך יקרה וכזה טיפה, זה כבר מפריע לו. איי, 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 שלמה המלך אומר, בכל העת יהיו בגדיך לבנים, ושמן על ראשך על ירסר. פירשו, כל העת יהיו בגדיך לבנים, אתה צריך כל כך להיזהר ולהישמר כדי להגיע נקי לעולם הבא. תחשוב בדעתך כאילו אתה לובש עכשיו איזה בגד לבן, חליפה לבנה. אתם יודעים, לבן מתלכלך הכי מהר. שחור? גם מתלכלך, רק לא רואים. יש כאלה לובשים בגד שחור 10 ימים, אומר לא רואים את הלכלוך. יש לכלוך, רק לא רואים את הלכלוך. אבל בגד לבן כבר אי אפשר לעבוד. זה, אתה רואה שחור, אתה רואה שחרורית, אתה רואה... לא טוב. כל בגד בעיר, בפרט הלבן יותר מכולם, הכי מרגישים עליו. אומר שלמה המלך, תתאר לעצמך שאתה לובש בגדים לבנים. חליפה לבנה. חליפה לבנה אתה לובש, ושמו לך על הראש גיגית, כערה, עם שמן. ואתה שמו לך את זה על הראש כמו שהערביות הולכות בירושלים. תתאר לעצמך באיזה זהירות אתה הולך... עקב בצד גודל, באיזה זהירות, אתה מסתכל על כל מגרעת בכביש, כל אבן, שאולי אתה תתה, אז זו הטיה קטנה, והשמן מספיק שרק, לא מספיק צריך שישפך, אפילו רק יש פריץ, כבר חליפה שלך, זו חליפתי, תמורתי, כפרתי. אז איך אתה תלך, באיזה זהירות? כך, צריך האדם להישמר ולהיזהר גם כאן. בעולם הזה, כל העת תהיו בגדיך הלבנים, תהיה תמיד מוכן, תמיד מסודר, לעבודת השם, בעירת שמיים, בין אדם לחברו. צריך הכנה, להיות נקי.